זה לא הזמן להפנות אצבע מאשימה חלילה. וגם זה לא המקום, ואני לא אדיש. מה אני יכול לעשות? אני לא מלך. תרשו לי להגיד את מה שאני אומר. האצבע היא לא מאשימה, היא אצבע מקרבת. היא אצבע שבונה. אבל כשרואים שנופלים אחד על השני, שרומסים אחד את השני, שחונקים אחד את השני, שנותנים לדבר אחד לשני, שפוגעים אחד בשני, אז לא צריך מילים. אני נמצא כאן, אתם יכולים לזרוק אותי אחר כך, לא. אני נמצא כאן בסמינר גור. וכל אחת ואחת תיקח את הדברים למקום שלה. אין שום כוח בעולם, שום כוח בעולם שיכול להתיר לפגוע ביהודי. אין! לפגוע ביהודי בישראל, לדבר לו שינו ולהגיד אבל לפגוע רע. כשיהודי מחתן ולא באים לחתונה שלו זה פגיעה, זה פשע, זה חורבן כלל ישראל. כשיהודי הולך ברחוב ולא אומרים לו זה חורבן, זה כלל ישראל אחר כך. ואני קרוב, אני קרוב לנגע, אני קרוב למגי פה. יש לי חתן גדר, והרב שלי נקרע. תזרקו אותי מכאן, לא אכפת בשפטי השיחה האחרונה שלי. אין שום עבר בעולם לגשת להגיד שלום ליהודי שהוא חסיד של זה ולא של זה, וגם אם הוא פגע וגם אם הוא צריך למחות ולהמשיך הלאה. אין כזה דבר, אין כזה דבר שיפלו בכלל ישראל. שיחבד מישהו בקהילה ויגידו לי שלך את זה, אף אחד מגיע לחתונה, הלב שלי נקרא. אני לא ראוי, אני לא שייך, יכול להיות שתביאו את הרבה שיחלוק אליי ויגיד לי כן, אז אני... תעשו את זה במנתכם, אני לא אשרת בריי, אני לא אשרת בריי. הרי הוא מר החלוקי, תדעו לכם, הוא מר החלוקי. ואני לא מאמין שזו הלוקי. אני רואה כאן דברים, אני רואה את השם שישים לפי את המילים. אבל גם אם יש מחלוקת, ומותר שיהיה, ומותר להחליט, זה לא הדרך, זה לא הקו, יש כאן אנוגיה אחרת, יש כאן צעד, יש כאן גודל, לא אנחנו הולכים אחריו. לירוק על מישהו? את זה רצה לי כמר לך? אני לא מאמין לזה. אין כזה דבר, גם שאמרו לי, אין כזה דבר, אני לא מאמין. זה כדו ישראל, לא יכול להיות שזה לא מביא לו. כלל ישראל, גמרנו, אין כזה דבר, אנחנו לא רוצים ולא רוצים, תיצאו מכאן, תגידו שלום ולא עשינו שאתם שאולו. סליחה, לא, זה מגיע. אתם יכולים לצבור את המבטא, זה הדבר החדש שתלך את זה. אני רוצה, לא רוצה. לא יהיה מחלוקת ישראל, לא יהיה מחלוקת. רבותיי, אני מסיים. אני מסיים. וחכינו לכם שיגיד את עינינו ונדאג כל אחד שתהיו מרחב מזה זה, שתהיו מרחב מזה זה, תחכו אנשים חילונים, תחכו אנשים שלא שומעים מה יהיה, תחכו יהודים שלא יהיו, תחכו אנשים שחוזרים עליכם. אני בכוחכם מתחזק, אני לא מתחזק לך מהשינה. אני מדבר על כל מה שזה, מה קרה? מה קרה? מה אמרתי? תשבו כולם, לא קרה שום דבר. אני מקווה שהדברים שאמרתי, אני רק יודע, שאני יודע, שאמרתי את הדברים ששם בפנים, אני לא תכננתי לדבר על זה. אני לא תכננתי לדבר על זה, אני שם את הדברים, שלא יהיה מחלקת, אני לא אומר לכם ביקורת, זה לא הזמן להצביע את זה במשימה, אני הפגשתי. אני אומר לכם שאין, שלא יהיה מחלקת.
ואני אומר לדודי, ואני אומר לכל אותו, הוא נכון, שבו אני אומר משהו שרק אני לא יודע לשחזור שחזור. בואו נעזור. אבל את הרבות מבורכים, שיהיה הרבות מבורכים לשיחה שדיברתי היום, שמתחזק כולנו באהב הסכים הרבות שזה לא מגיע, שמתחזק כולנו ושוקים את אחד מזה לזה, לא ללמוס, לא לפגוע רב אלא לכבד, לכבד את הזמן, ולזכה התנעת, ולראו הסכימונים, ולביא הסכישי הסכים ובאמת ובאמת. אתה לא מקבל כסף!